לא בריא. יותר טוב לא להישאר פה. יש פה אוטובוס שהוא נכנס, יוצאים גזים, אין פה, לא מפזר, זה הכל נשאר פה. לא, מחליט רגע עכשיו של האוטובוסים. אם אפשר לנשום? כן. בקושי. למה? כי חנוק, המקום סגור. ויש עשן של אוטובוסים. זה מה שאתם נושמים בכל פעם שאתם עוברים בתחנה המרכזית, וזה מה שנושמים מדי יום כל מי שנאלץ לעבוד למחייתו בבניין זה. לעבוד פה למעשה זה להגיע כל יום בפחד. אנחנו חשים לא בטוב. יש לעובדים רבים צריבות בעיניים, גרד בגוף, כאבי ראש, בלתי פוסקים. ככה אני בעלה. תנה. כן, אלה הקרופות שלי, טיפות עיניים שורפות וכל היום אנחנו משאף. משאפים של... לא נושמים. הזיהום בתחנה המרכזית הוא סיפור ותיק, ליתר דיוק בן 8. מאז נכנחה התחנה, מודעים לסכנת הגזים המצטברים והצורך בפתרון. בעת האחרונה אפילו פונו חלק מעובדי הבניין בשל הדאגה לשלומם. מומחה בתחום שלו, שנתן לנו דוח, שהורה לנו לעזוב את הבניין לאלתר. פשוט לאלתר, כי המבנה הזה מסוכן. כאן יש מספר מזהמים שחורגים, אפילו בתקופות חשיפה מאוד קצרות של אוכלוסייה, יכולים לגרום נזק לבריאות, ולכן אנחנו מתייחסים לזה בשיא הרצינות ומבקשים לנקוט באמצעים באופן מיידי. דוח המשרד לאיכות הסביבה אינו מותיר מקום לספק. הפתרון לא מסובך, מדובר בשיפורים טכניים, ובכל זאת נראה שיישום ההמלצות לא עומד בראש סדר עדיפויות. הפעם הראשונה בהיסטוריה של מדינת ישראל, שפקידי מדינה, פקידי ממשלה, עומדים מול ההנהלה שלהם וזועקים לדבר אחד. אנחנו לא רוצים לא דרגות ולא שכר ולא הטבה כזאת או אחרת. אנחנו דורשים ודרשנו דבר אחד. בריאות, שיהיה מי שישמור על הבריאות שלנו. בתוך המוסך נמצאו מספר חריגות, והחריגות האלה כעת מטופלות על ידינו. משרד להגנת הסביבה לא עושה שום בדיקה בקומות המשרדים. כפי שאמרתי, הבדיקות במשרדי הממשלה, בטרמינל ובקומות המסחר, נמצאו תקינות לחלוטין. מצאנו שם ממצאים די קשים, בעיקר בתחמוצות החנקן, הנוקסים, שבעצם חורגות מכל המדדים ומכל התקנים המותרים. גם הדוח שחיברה דוקטור דפנה סימנטוב מצביע על סכנה נשקפת לעובדים בשל מיקום חלונות המשרדים בסמוך לפתח יציאת האוויר המזוהם. תחושה של השפלה, כן, של השפלה, של אני עובד מדינה שמגיע בבוקר לעבודה והמעסיק שלי לא דואג לי. הבניינים חולים מאוד. תחת הכותרת הזאת הגיש המשרד לאיכות הסביבה את הדוח שמסכם את הליקויים. אנחנו נוסיף, גם האנשים כבר לא בקו הבריאות. אנחנו היום בבוקר עדיין פה, ולאף אחד לא אכפת שאנחנו הורים לילדים קטנים. אני רוצה לחיות, אני רוצה לגדל את הילדים הקטנים שלי. אני לא רוצה בגיל 60 לעזוב אותם, לגדול לבד. אני לא רוצה ילדים יתומים. אני לא רוצה ילדים שילוו אותי כשהם יהיו בני 20 עד גיל 40 בבתי חולים ויסעדו אותי בגלל שפקידים במשרד האוצר לא מוצאים לי מקום חלופי לשבת בו, ואם הם לא מוצאים, אז שישלחו אותי הביתה.